konnichiwa tomodachi, I am Nase, Lucky Bag! מההתחלה. יש משהו שונה בפנים מפעם שעברה שעשיתי פתיחת קופסה. פתיחת? Lucky Bag, לא פתיחת קופסה. כן, זה אני. חברה בשם בליפו, שזו אותה חברה של קוואי בוקס, שלחו לי לוקי בג שלהם. עשיתי סרטון על לוקי בג אחר, וגם היה בו הגרלה, וגם בזה יש הגרלה. אז כל הכישורים בתיבת המידה. לפני שאני פותחת את הלוקי בג שלי, תכתבו לי בתגובות. איזה פרסומת הייתה לכם לפני שהתחלתם לראות את הסרטון הזה? ממש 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 מסקרן אותי. ממה שהבנתי מחברת בליפו, יש להם כמה סוגים של לוקי בגס. הפעם קיבלתי משהו מעניין ומשהו שמישהו אוהב לאסוף את זה ממש התלהב. חכו, אני אראה לכם. אז קודם כל קיבלתי כרטיסים של קוואי בוקס שכדאי לכם להירשם כי היא מלאה בדברים חמודים וקוואיים, ויש להם גם חטיפים, קוראים לזה ג'פן קנדי בוקס, חטיפים יפנים. יש לי פה קודים הנחה, ותעקבו אחריהם ברשתות החברתיות, כי הם תמיד עושים כל מיני הגרלות מעניינות. אתם רוצים לדעת מה יש בתוך האריזה? לא. אתם רוצים לדעת מה יש בתוך הלוקי בג? כן. אתם רוצים לדעת מה יש בתוך הלוקי בג? להם כמה סוגים של לוקי בג? יש להם לוקי בג פלאשי, אם אני לא טועה. לוקי בג שהוא באקראי. לוקי בג סטיקרס. יש עוד אחד נראה לי, אם אני לא טועה. אני קיבלתי את לוקי בג סטיקרס. אני אוהבת מדבקות. תראו כמה מדבקות יפנים הם דבר הכי קוואי שיש. זה דבר כל כך קוואי, והם כל הזמן שונים ומשונים. אני בתור ילדה הייתי אוספת מדבקות, וגם כשגדלתי התחלתי לאסוף שוב מדבקות. שלום איתי, בואי איתי, איתי בואי, תראי, קיבלתי מדבקות. מה את חושבת איתי, את אוהבת אותם? כן? נכון? היא נורא אהבת אותם. בואו נתחיל עם מדבקה מספר אחת. יש לנו את המדבקות המנופחות. בואו נפתח את זה. יש לנו פה את המדבקות המנופחות, ואני רואה מאחורה, יש עוד מדבקות קטנות שהן נהדרות ליומן או משהו כזה. יו, זה כזה חמוד. תראו, יש כל מיני חיות, יש פנדה ויש דובי ויש חטלטול. מראים לי פה מאחורה עם ציורים איפה אפשר להדביק אותם. בואו נראה איפה. אייפוד, קארד, קמרה, פוטו פריים, פרזנט, פון, נוטבוק, סטיישנרי, התכוונתי. אז אני אדביק אותם פה. אני אוהבת מדבקות גדולות, כי הן ממש חמודות. מושלם. קיבלתי מדבקות לבבות רגילים כאלה, עשויים מבד? אני אבדוק לכם. כן, הם עושים מבד כזה נעים, אז בואו נדביק אותם פה מעל אצי, כי אני אוהבת את אצי, מלא לבבות, וגם אדום אחד פה. אתם יודעים מה? עוד אחד. מעל צו נינג'ה, כי אני אוהב צו נינג'ה. מאלף. המדבקות הבאות הן מדבקות מושלמות, וכשהייתי קטנה בחיים שלי לא ראיתי מדבקות כאלה. זה מדבקות תלת מימד או משהו כזה. מאחורה מראה לי מכם איפה אפשר להדביק אותם. אם אתם רוצים לאסוף אותם, נראה לי צריך מחברת מיוחדת בשביל מדבקות כאלה. תראו את זה. אז ככה הם נראים. יש חרוזים בפנים. הם מנופחות כאלה ויש חרוזים בפנים. אתם רואים? הם מושלמות. מה את חושבת? העיצובים שלהם זה פשוט פנדות, כנראה זה הנושא, ובפנים יש חרוזים. יש פה פנדות על כינוח, שזה מקרונים על אותו, פה קנדי קנס, פנדה על פנדה, עוד משהו שאני לא מזהה, שזה זה מתקן מסטיקים. בוא נדביק אותם. מה אני אקח? אני אקח את זה. אשים אותו פה. אני אשים פה. יהיה לי קיר, מדבקות. אני אוהבת מדבקות ענקיות. כי אני רוצה שתראו אותם. נשאל לי עוד קצת. המדבקות הבאות. עצי ממש מורכזת על הקיר. וואי, היא ממש אהבה אותם. היא ממש חמודה. זה המדבקות הבאות. הן נראות כמו מדבקות קטנות מנופחות כאלה. עם כל מיני לבבות ופרצופים. אמוג'י מדבקות כאלה. ויש לי הרגשה שהן זוהרות. אני פשוט מנחשת. בכל מקרה, הן נראות ממש קוויות. אני לא אשים אותם על הקיר כי הן קטנות מדי. אני אוהבת מדבקות קצת גדולות יותר על הקיר. זה הבא! זה כל כך קוואי. מדבקות קטנטנות ליומן. או להדביק את זה איפשהו. של ארנבים.
יש לי ארנב צהוב, לא צהוב, סליחה, יש לי ארנב לבן, יש לי שחור וורוד, הם כאלה מתוקים וגזרים. אפשר להדביק אותם בכל מיני מקומות. יש לכם פה QR code, לא יודעת למה, אבל תנסו את זה, נראה אם זה עובד לאנשהו. ותגיבו לי למטה, לאן זה לקח אתכם. כמובן, כמעט כל אריזה של מדבקות מראים לי איפה אפשר להדביק את זה ורעיונות. אני חושבת שזה כזה מושלם. ואם לא, פשוט תדביקו במחברת האוסף של מדבקות שלכם או מחברת של מדבקות. פעם היה לי. הייתי רוצה להתחיל שוב. כדאי לי. הפעם קיבלתי מדבקות של כלבים, מנופחות כאלה. בינתיים רק מנופחות וממש מדבקות מושקעות קיבלתי. לא מדבקות רגילות פתוחות. הן כאלה חמודות. תראו, יש אפילו קקי וכלבלבים שונים ועצמות. כל מיני דוגיס חמודים. יאו, זה חמוד. עוד מדבקות יפנים. הכל הזה מדבקות יפנים, כנראה כתוביות שהן ביפנית. הן מדבקות של אוכל הפעם וחטיפים. יש לי פה שניצל, אמור להיות בפנים, כמו בקומבני קונים שניצל ומגיע באריזה כזאת. יש לי פה הוט דוג חמוד עם אוזניים. יש פה בנטו בוקס בצורה דובי, יש פה חלף תות, יש פה אוניגירי חמוד וחטיפים. הנה אפילו יוגורט מתוקי וקולה וגלידה ונקניקיה ודנגו. ממש דברים ממש קוואיים ומאוד מאוד מאוד יפנים. מאוד ממש יפני. אום רייס, יש פה. חלף תות זה ממש יפני. אני אישית מאוד אוהבת, יש כאלה שלא יתחברו ויגידו טעם לוואי, אבל זה נורא טעים. יש פה דברים כאלה קוואיים, תראו את זה, ממש מתוקים. טוב, בא לי אחד להדביק על הקיר. כמובן, הם מדביקות מנופחות. בוא ניקח את ה... לא, אני רוצה את הבנטו. נדביק פה את יוטו. וגם את רוצה חטיף סוכריות גומי בטעם תותים? הנה. ייי, הדבקתי איתם. קיבלתי שתיים שהן ממש דומות. נראה לי שזו אותה חברה. כן, כתוב לי למעלה שזו אותה חברה. קוראים לה חברה אייקי. בדרך כלל בודקת מאחורה אם יש אתר או משהו כזה. בינתיים לא רשום לי. אם אתם רוצים לשים את המדבקות האלה, פשוט תשיגו מאתר בליפו של הלאקי בג. תקבלו כל מיני מדבקות באקראי. או נראה לי גם באתר עצמו אפשר לקנות מדבקות. קטנטנים וחמודים של קינוחים מתוקים ודונאט. ויש לי מקרונס, מקרונס פה. ויש לי סוכריות ולבבות קאפקייקס, דברים מתוקים בטירוף. פה אני רואה פפיונים ולבבות, דברים מהממים שכדאי להדביק ליומן או כל מקום אפשרי. אחרון חביב, גם אותה חברה של פירות. אני רואה פה מלון וטוטים ותפוזים, אננס, בננה, תפוח. בקיצר יש כל מיני סגנונות, וגם כשהם חתוכים, שזה ממש מתוק, ובננה מקולפת ובננה שלמה, מושלם, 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 אוהבי מדבקות. הלאקי בג הזה פשוט מושלם. אני פשוט מתחרפנת כמה שזה חמוד. המדבקות ביפן הם פשוט מושלמים, הם מאלפים. אני לא ראיתי דברים כאלה בחיים שלי. או בתקופה שהייתי אוספת מדבקות. נדבק לי פה אחד. אני אשים פה על עצמי. הנה, שמתי מדבקות עליי. זה כזה קוואי. מדוק, מדבקות. אוקיי, את המדעצ'ים, אל תשכחו לבדוק בבקשה בתיבת המידע. יש קישור ויש הנחה ויש הגרלה. הם כאלה חמודים שאמרו, יאללה, לפנק את הצופים שלך. שלחו לי גם לאקי בג וגם דברים מפנקים בשבילכם. קישורים פה בתיבת המידע, ותודה שצפיתם, לא לשכוח להגיב לי. וזהו, מתנה!